בוא בן אדם חרדי, חילוני, דתי, ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי, חילוני, דתי, ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני, דתי ציוני, לא משנה מי אתה, אתה ישראלי. אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם, מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים, ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד.
שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. בוא בן אדם חרדי חילוני דתי ציוני לא משנה מי אתה, אתה ישראלי, אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני דתי ציוני לא משנה מי אתה, אתה ישראלי, אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. בוא בן אדם חרדי חילוני דתי ציוני לא משנה מי אתה, אתה ישראלי, אז בוא ותשמע, יש אדון אחד לכולם, הוא שולט על כולם, הוא מלך העולם מהים עד השמיים. אז בוא תפתח את הלב והאוזניים ותשמע מה הוא צועק לך מהשמיים. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, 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 ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, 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 שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד.